השבוע הזאת אנחנו נקרא פרשת ויחי, והתורה אומרת ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, וימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה, ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרא לבנו ליוסף ויאמר לו, אם למצאתי חן בעיניך שים לה ידיך תחת ירחי, ועשית עמדי חסד ואמת אל נא תקברני במצרים, ושכבתי עם אבותיי ונשאתני ממצרים וקברתני בקבורתם, ויאמר אנוכי אעשה כדבריך. ויאמר אישה ועלי וישבע לו, וישתחו ישראל על ראש המיטה. ויהי אחרי הדברים האלה ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו עמו את מנשה ואת אפרים, ויגד ליעקב ויאמר, הנה בנך יוסף בא אליך, ויתחזק ישראל וישב על המיטה. ויאמר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה אליי בלוז בארץ כנען ויברך אותי. ויאמר אליי, הנני מפריך והרביתיך, ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך אחוזת עולם. ועתה שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרים, אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון יהיו לי. ומולדתך אשר הולדת אחריהם, על שם אחיהם יקראו בנחלתם. ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל בארץ כנען, בעוד קברת ארץ לבוא אפרתה, וקברה שם בדרך אפרתי בית לחם. וירא ישראל את בני יוסף ויאמר, מי אלה? ויאמר יוסף אל אביו, בני הם אשר נתן לי אלוהים בזה, ויאמר קחם נא אליי ואברכם. ועני ישראל כבדו מזוקן, לא רואה ולא יוכל לראות, ויגש אותם אליו וישק להם ויחבק להם. ויאמר ישראל אל יוסף, ראה פניך לא פיללתי, והנה הראה אותי אלוהים גם את זרעך. ויוצא יוסף אותם עם ברכיו וישתחו לאפיו ארצה. ויקח יוסף את שניהם, את אפרים בימינו משמאל ישראל, ואת מנשה בשמאלו מימין ישראל, וירגש אליו. וישלח ישראל את ימינו וישל על ראש אפרים, והוא הצעיר, וצמול על ראש מנשה, סיכל את ידיו כמנשה הבכור. ויברך את יוסף ויאמר, האלוהים אשר התהלכו אבותיי לפניו, אברהם ויצחק, האלוהים רואה אותי מעודי ועד היום הזה, המלאך הגואל אותי מכל רע. יברך את הנערים ויקרא בהם שמי ושם אבותיו אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. וירא יוסף כי ישית אביו יד ימינו על ראש אפרים, וירא בעיניו, ויתמוך יד אביו להסיר אותה מעל ראש אפרים על ראש מנשה. ויאמר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שימי מנחה על ראשו. וימיין אביו ויאמר, ידעתי בני ידעתי, גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל, אולם אחיו הקטון יגדל ממנו וזרעו יהיה מלוא הגויים. ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל לאמור, ישימך אלוהים כאפרים וכמנשה, וישם את אפרים לפני מנשה. יעקב אבינו רבותיי נמצא בארץ מצרים 22 שנה של רוגע ושלווה. ויחי יעקב, זה הזמן שיעקב חי, זה הזמן שהוא היה רגוע, בלי צרות, בלי איסורים, שלווה, הילדים שלו כולם בשלמות לידו, ויעקב אבינו מרוצה. מגיע הרגע שהוא צריך לעזוב את העולם הזה. הוא קורא להם, הוא קורא ליוסף, קוראים ליוסף, הוא מברך את הילדים שלו, ויעקב אבינו רבותיי שם את ימינו על ראש הצעיר, על ראש הצעיר, ואת שמאלו על ראש הגדול יותר. יוסף לא מבין מה קורה כאן. בין אבא שלי כנראה, בגלל שהוא לא רואה, הוא לא שם לב. הוא מנסה להזיז את היד שלו, אומר המדרש. הוא מנסה בכל הכוח, זה בן אדם שהולך להיפטר מן העולם, יוסף חזק, לא מצליח להזיז את היד שלו, אומר לו יעקב, תגיד לי, היד הזאת שהצליחה להרים את האבן מעל פי הבאר, היד הזאת שצליחה להרים אבן שגדולה כשינה של מצרים, של טבריה, אתה רוצה להרים אותה? מה אתה עושה? היד הזאת שפתחה את השערים הגדולים שכל האחים שלך, המדרש מספר שאחרי שהייתו היו מלחמה, המלחמות שיוסף יעקב אבינו נלחם ביחד עם בניו, יעקב אבינו היה לו הרבה מלחמות אחרי מה שקרה בשכם, הם נלחמו, אז אחרי המלחמה שאל אותם יעקב, מי עשה מלחמה, אני או אתם? אנחנו, מה אתה עשית? אתה זקן. אמר להם יעקב, אוקיי, אז אתם רואים שאתם יותר חזקים ממני, אמרו לו כן.
אומר המדרש, אמר להם, אני אעמוד פה בשער, אני אחזיק את השער, ואתם תנסו כולכם ביחד לפתוח אותו, ולא הצליחו להזיז את השער. מה זה כל זה, רבותיי? יעקב אבינו עכשיו מראה לנו פה מכון וינגייט. יעקב אבינו, אני חזק, אתם לא יכולים עליי. מה הסיפור הזה? ומה זה שהוא אומר לי, יוסף פה, תגיד לי, אתה חושב שאם היד שלי תפסה שם, אתה תוכל להזיז אותה, תראה איזה כוח יש לי. ממש לא. רבותיי, יעקב אבינו רוצה להגיד לי, יוסף, תדע לך, אצלי, יעקב, אשתם יושב אוהלים, אני לא אסב. אסב עושה אחרי זה חושב. אני חושב ואז פועל. יעקב מלשון עקב, מסתכל תמיד רואה את הסוף. אני תמיד מתבונן מההתחלה על סוף מעשה ומחשבה תחילה. אני אדם מתבונן, ותדע לך שאם החלטתי, זהו זה, היד לא זזה. כי זה לקח לי זמן עד שהחלטתי. ואם החלטתי, לא אתה ולא אף אחד יכול להזיז את מה שאני החלטתי, כי זו החלטה ברורה. רבותיי, יעקב אבינו מלמד כאן יסוד גדול. צריכה להיות לאדם ראייה נכונה, החלטה ברורה, ידיעה במה הוא עוסק, ולדעת כל דבר מה עומד לפניי ואיך אני אמור לשפוט את אותו דבר. יוסף אומר, ריבונו של עולם, אבא שלי עושה את אותו טעות שהוא עשה איתי. הרי לי הוא שינה משאר האחים, וכינו בי, עשה לי קטונת פסים. ויורי אחד כי רחב כי אותו אבא אביהם ויסנאו אותו. אתה עושה פה אותו טעות? אתה שם יד ומראה לקטן שהוא יותר מהגדול? מה אתה רוצה שיקרה? ידעתי בני, ידעתי. הכל בסדר. הכל בסדר. אבל תדע לך שהבנים שלך הם אחרת לגמרי. בחי וברך ישראל למור, ישמחה אלוהים כי אפרים וכי מנשה. מה הברכה הגדולה הזאת? שכל אחד יברך שהבנים שלו יהיו כאלה. אפרים ומנשה מעולם לא קינאו האחד בשני. אפרים ומנשה חיו באהבה גדולה ונתינה וויתור האחד כלפי השני בצורה מוחלטת. הם כבר למדו מהסיפור של אבא והאחים. הם כבר הבינו את העולם. הם ראו אבא שיודע לוותר לאחים שלו על מה שעשו לו. הם ראו אבא שמראה להם דרך אמיתית. איך מתנהגים בעולם הזה? אין טינה, אין קנאה, אין תחר, אין כלום. חוץ מבורא עולם אין שום דבר בעולם הזה. מה שנקרא, אין עוד מלבדו. את זה יוסף הנחיל לבנים שלו. רעופניך לא פיללתי שנשארת צדיק. והנה הראה אותי אלוהים גם בזריך. יעקב יודע היטב מי זה הבן שלו יוסף. אתם יודעים, פרשה קודמת. יש שם מאמר קצת לא מובן, אבל תראו כמה הוא מובן. מערו ועלו אל אביו. מערו ועלו אל אבי. שולח את האחים. אל תרגזו בדרך, מערו, תספרו לאבא שלי הכל. הם מגיעים לאבא ואומרים לו, עוד יוסף חי? וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים. ויפוג ליבו כי לא האמין להם. מה קרה? אחר כך מה כתוב? וידברו אליו כל דברי יוסף ותחי רוח יעקב אביהם. משהו פה לא ברור. רגע. הרי בהתחלה הם סיפרו לו. והוא לא האמין. מה קרה אחרי זה שסיפרו את כל דברי יוסף, הוא כן האמין? מה זה כל דברי יוסף? שימו לב. ואתה יעקב יודע מי זה יוסף. הבן שלי זה יוסף הצדיק. שם שמיים שגור בפיו. הוא כל חייו, יש לו שיוויתי השם לנגדי תמיד מול עיניו. הוא לא זז. מילימטר, בלי לחשוב מהבורא. אין רגע שהוא מנותק מהקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה אומר האדמור מקוצק? תשמעו מילים. אשרי האדם לא יחשוב אדוני לא עוון ואין ברוחו רמייה. כך כתוב בתהילים. אומר האדמור מקוצק, אשרי האדם לא יחשוב השם לא עוון. אשרי האדם שהגיע למדרגה כזאת שאם הוא לא חושב רגע אחד על השם, זה בשבילו עוון. אין רגע שהוא מנותק. הוא יחשב, שכחתי מהשם. הוא מרגיש שזה עוון. זה אדם גדול, זה יוסף. יעקב שומע, מה הם אומרים לו הבנים? האחים. הם אומרים לו, עוד יוסף חי וחי, הוא מושל בכל ארץ מצרים. הוא מושל? הוא מושל. זה לא יוסף, זה יוסוף. אין בן, לי בן בן כזה. אין לי בחיים בן שיגיד הוא מושל. דיברו אליו כל דברי יוסף. מה זה כל דברי יוסף? אתם זוכרים מה כתוב למעלה? מערו ועלו אל אביו ואמרתם אליו, סמני אלוהים לאדון למצרים. סמני אלוקים. זה הבן שלי, עכשיו אני שומע. אני לא מאמין שהבן שלי בחיים יגיד, הוא מושל, אין דבר כזה. סמני אלוקים, הוא עשה. עכשיו אני מבין שזה יוסף.
בנים שגדלים בבית עם אמונה, ילדים שגדלים בבית עם אמונה, ואני עוד פעם חוזר בפעם, מי יודע כמה בנים, אמשיך לחזור על זה כל חיי. אני אומר לכם, אני לא מדבר סתם, אני עוד פעם אומר ליד אחד, אני כל פעם ששואל ילדים בכוונה, מה שלומך? ילד בן 4, בן 5, בן 6, בן 8. בסדר. זה גורם לי זעזוע וצמרמורת. אני בכוונה שואל עוד פעם, לא, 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 מה שלומך? מצוין. מה שלומך? אני מחכה לשמוע ברוך השם. ולצערי, אין אני מוצא את המילה. למה? הוא השם? לא. ילד מדבר מה שהוא שומע בבית. ככה גמרא בסוף מסכת סוכה, בדף האחרון. שוטה דינוקה בשוקה, עוד אהבו, עוד אימה. תשמע ילד מדבר בשוק, תדע לך, מה שהוא מדבר, הוא שמע את זה או מאבא שלו, או מאימא שלו. ההורים לא יודעים להגיד, ברוך השם, איפה הילד ידע? איך יכול להיות רבותיי שיהודי אומר, צויין, קצת יותר טוב נשתגע, שטויות, בלבולי מוח כמו גוי, לא, לא כמו גוי. רבותיי, ערבי, מה נשמע? וואללה, ברוך השם. ברוך השם. לא שאני מליץ עליהם יושר. לא, שהשם ייקח אותם. ברוך השם שיקח אותם. עזוב אותי מהם. אני לא, לא, זה לא זה. אני מדבר רבותיי על, על, על השרשה שהושרש בהם. למה אנחנו לא ככה? למה יהודי לא יודע להגיד לילד שלו ברוך השם? לא להגיד לילד שלו, שואלים אותך, שילד ישמע אותך, זה התשובה. מה נשמע ברוך השם? אתה אומרים שברוך השם. איך אמר מישהו פעם, התשובה שלכם שעממות. מה נשמע? ברוך השם. איך הפרנסה? ברוך השם. איך הבריאות? ברוך השם. מה אישה הילדים? ברוך השם. הכל ברוך, הכל ברוך השם, אח שלי. הכל נשמה. כך בקיצור נמרץ, ברוך השם, אח שלי. על הכל. השם אלוקינו, אנחנו מודים לך. חוץ מזה אין כלום. חוץ מהבורא אין שום דבר. אין עוד מלבדו. את זה יוסף חי, את זה הוא שריש לבניו. דע לך, מה שאתה צריך לקבל, יגיע עד אליך. הנה, תראו אותי. אחים שלי ניסו להרחיק אותי ממה שהייתי צריך לקבל. ומה קיבלתי? הם הביאו אותי לשם. אז מה אתם רוצים? תדע לך, מנשה בחיים אתה לא תקבל את מה שצריך להיות אל אפרים. אפרים, אתה לא תקבל בחיים מה שצריך להיות אצל מנשה אחיך. ככה גדלו הילדים עליו. זה הברכה הגדולה ביותר שאבא יכול לברך את בניו. שמחה אלוהים כאפרים וכי מנשה, שני בנים שלמדו בבית ספר הטוב ביותר בעולם. למרבה האירוניה במצרים. במקום הכי טמא. אבל עם אבא גדול. אתה יכול לגור במקום הכי דתי, עם אבא אהבל, תצא אהבל. אתה יכול לתגור במקום הכי הכי דפוק בעולם, אבל אבא מורה דרך נכון, אח שלי אתה על הסוס. את זה אנחנו צריכים לדעת. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, אנחנו חייבים להיות מורה דרך טובים, קודם כל לעצמנו, ולדעת שיש איזה השלכות אחרינו, לזרענו וזרע זרענו. ממנו יראו וכן יעשו. הילד הוא מעתיק, ילד אין לו דעות קדומות. הלומד ילד למה הוא דומה? לדיו כתובה נייר חדש. מה שאתה מעצב את דמותו של הילד הוא כמו פלסטלין, אז מה יהיה? לומד זקן למה הוא דומה לדיו כתובה נייר מחוק. זה כבר מחוק אח שלי, מחוק, מחוק. יש לו מלא דעות, מלא זה, מחק, אתה... השם יעזור. יושר. היושר של האדם צריך להיות יושר. ואין יושר יותר לאדם מאשר לעמוד ישר מול בורא עולם. ולעמוד רבותיי מול הקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, הנותן לשכווי בינה, זוקף כפופים, מתיר אסורים ופוקח עיוורים. כל מה שיש לי זה ברוך השם, זה ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. אין משהו בבוקר שאני לא מודה עליו. קמת בבוקר, מודה אני לפניך. המחזיר נשמות לפגרים מתים. אתה בעצמך ישות? יש בי משהו מעצמי? אני יכול לעשות לעצמי משהו? מה אני פרעו? לי יורי ואני עשיתיני? מה אני עציתי את עצמי? יצרתי את עצמי? מה אני עושה את עצמי? אלוה חלילה? את זה יוסף הנחיל לבנים שלו. ויעקב אבינו הנחיל לבן שלו גם כן ליוסף. כשאבא החליט החלטה, תדע לך החלטה של אבא החלטה אחרי המחשבה הגדולה. סוף מעשה במחשבה תחילה. אבא יעקב זה אבא חושב. זה לא עשיו שקודם יורה ואחר כך הוא יראה אם יש נפגעים. זה יעקב אבינו. זה אדם עם הרבה מחשבה ועם הרבה... רבותיי, כל גדולי הדורות, כולם, מי אברהם, יצחק, יעקב, מי שאתם רוצים, משה, אהרון, כל גדולי הדורות עד אלינו, אנו, חפץ חיים, חזון איש, מרן הרב עובדיה, הרב עתיה, מי שאתם רוצים.
בן איש חי, כל משפחת אבו חזירה. איך נקראים צדיקי הדור? עיני העדה. יש להם עיניים צופיות למרחוק. סוף מעשה במחשבה תחילה. הם מתבוננים וחכם עדיף מנביא. הם יודעים לקרוא את המציאות. מסתכלים על המציאות ויודעים לקרוא אותה. אתם יודעים? יש אנשים שרואים את המציאות ולא יודעים לקרוא אותה. יש האדם שהלך לצילום רנטגן. אז יש צילום ביד. כל אחד מיתן פה, יש מישהו פה מהיושבים, אני אתן לו רנטגן, יודע לקרוא אותו? בחיים לא. צריך להיות רופא כדי לדעת לקרוא את מה רנטגן הוציא. גדולי הדור, רבותיי, ידעו לראות את המציאות ולקרוא אותה. לקרוא את המציאות, לדעת באמת להסתכל על הניואנסים הקטנים שבמציאות, מה הם מדברים אלינו. וזו העבודה, רבותיי, הגדולה והקשה שבמקדש. לדעת להתבונן על המציאות ולנתח אותה נכון. רבותיי, יש אנשים מבלבלי מוח, מבלבלים את השכל, משקרים את הציבור, מבלבלים להם את השכל. יהיה ככה ויהיה ככה ויהיה ככה, לא ככה ולא ככה ולא ככה. אף אחד לא יודע שום דבר. גדולי הדור יודעים. אני אומר לכם, אני זוכר שבמלחמת המפרץ, מלחמת המפרץ, הייתי בבית חולים בלינסון. הלכתי שם, אבא שלי עבר תאונה, הייתי שם רבותיי, מי שזוכר בזמנו, אני לא יודע, היום כבר שינו שם את הכל, יש שם קפיטריה גדולה מאוד, ואני רואה שאין קפיטריה. מה, אני רואה כל הקפיטריה מלאה מיטות. שאלתי אותה מה קרה, אמרו לי, מה אתה ישן בעמידה? מה זה מה קרה, אתה לא יודע שיש מלחמה? אנחנו מתכוננים להיות מאות פצועים. הם מתכוננים לקנות מאות פצועים. הם לא יודעים איך זה ייגמר. שבאו לרב קנייבסקי בבני ברק ואמר, שימו את המסכות לפורים. הכל בסדר. בבני ברק לא ירד גם טיל אחד, ואל תדאגו, זה ייגמר בקלות. לא ישכח את הפורים הזה, איך שפורים נכנס, נגמרה המלחמה. מה הם הציפו לאנשים בציבור בראש? אתם לא יודעים מה יהיה פה. מי אמר לך מה יהיה? מה נהיה את הנביא? מה אתה מקשקש בשכל? מה אתם יודעים מהחיים שלכם חוץ מלהפחיד את הציבור? מה אתם מכניסים לאנשים מורך בלבבם? התורה אמרה כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב עם רב ממך לא תירא מהם. מה אתם מכניסים מורך בלב האנשים? אתם מביאים להם את השכל. ואחרי שכבר נגמרה המלחמה, 39 טילים נופלים על מדינת ישראל, טילים בליסטיים, 250 קילוגרם חומר נפץ מעיראק עד פה, הוא יושב שם עם פיג'אמה, עם מחשמו, מעשן נרגילה, והוא לוחץ על הכפתורים. והוא אהב את רמת גן מאוד, יש שם הרבה עיראקים, הוא התחבר אליהם מאוד. והוא זורק, לוחץ, לוחץ, לוחץ. וניסים, לא נתפס, רבותי אנשים נופלים מקומה שנייה, נערים את האבק, הולכים הביתה, דברים לא נתפסים, הם לא נתפסים. ואף אחד לא קרה לו שום דבר חוץ מאחד שמת, ממה? מהמסכה. הוא שם את המסכה והוא שכח לפתוח את הפקק, אז הוא נחנק. המסכה שהייתה אמורה להציל היא הרגה. מה אמרו הטיפשים האלה, רבותיי, אחרי המלחמה? אתם יודעים מה הם אמרו? העורף היה מוכן טוב. איזה עורף? הקשי עורף היו מוכנים. עורף של מה? ישבת בבית, שמת אקונומיקה בתוך סמרטוט, נחנקת בחדר, והעורף היה מוכן. תגיד לי, מה זה עוזר לטילים כאלה? בכלל לא היה טילים לא קונבנציונליים. תגיד לי, אחד זורקים עליו טיל עם חומר נפץ, והוא שם אקונומיקה בסמרטוט. מה זה אמור להועיל? אולי תמות מהאקונומיקה לפני הטיל, זה יכול להיות. אבל אני לא יודע מה... שטויות! איך אפשר לדבר כל כך הרבה שטויות ברגע? איך? אף אחד לא יכול לחזור ולהגיד תודה, לרודות, להגיד חביבי, ניסים. נחמן שי, זוכרים אותו, המרגיע הלאומי? נחש צפה, נחש צפה, שרב כבד. זוכרים? מי שזוכר, יש כאלה שהיו תינוקים, יש כאלה שזוכרים את זה. אני זוכר את הרגעים האלה שילדים, היו ילדים קטנים בתוך ממת, האקווריום הזה שאם ילד לא מת בחוץ בטוח הוא ימות בפנים. דברים הזויים מה שהיה. אז היה. הייתי מוציא את הילד, היה בחוסר חמצן. תן לי אוויר, מה אתה עושה לי? אז אני לא אשכח את זה. אז נחמן שי רבותיי סיפר, הוא היה, היה כנס אחרי הניסים של המלחמה, הוא הגיע למושב נחלים, עשו עצרת
גדולה של הודיה לקדוש ברוך הוא, והביאו את נחמן שי. אתם יודעים מה הוא אמר? הוא היה עם כיפה, שאלו אותו, למה אתה שם כיפה? מה, זה בגלל שיש פה דתיים? אמר להם, לא. זה בגלל שאני מעריך את מי שאמר והיה עולם. הוא אמר, נחמן? רב נחמן? נחמן מאומן? נחמן? מה אתה אומר? מה אני אגיד לכם? אומר, אנשים לא יודעים כלום. תראו איזה ניסים. הוא התבטא במילה ניסים. זה הרבה האירוניה, כי חילונים פחדים להגיד את המילה נס, אחר כך יגידו לך, תביא חלה ועשו קפה, בעיה. אז ניסים, למה הם משתמשים בדרך כלל במילה פייה? פיית המזל הגיע, אוקיי. פיות, אוקיי. חשבתי שאני נמצא בפינוקיו. פייה, אוקיי. תראו מה אמר נחמן, תקשיבו טוב רבותיי. סדאם חוסיין ידע, לא זוכר באיזה עיר זה, חיפה? המצבורים של הגז? רבותיי, מצבורים של הגז, הוא כיוון בדיוק לשם. הוא אמר, אם זה פוגע, זה כמו אטום, זה מפרק הכל, כל מה שיש, זה כמויות של גז מטורפות. רבותיי, בלי הודעה מוקדמת, 3 ימים לפני הייתה בעיה בגז, וניתקו את כל מצבורי הגז והעבירו את זה למקום אחר. ופגע שם טיל בדיוק. הוא אמר, אם זה היה עובד, אתם לא רוצים לדעת מה היה קורה. והוא כיוון לשם, כי הוא יודע, הוא לא מפגר, הוא ידע. הוא אומר, תגידו לי, מה הסיכוי שזה יכול לקרות סתם? אנחנו שומעים מה היה. מה לא היה, זה לא ידענו. בא לך אחד מבפנים ומספר לך, אתם יודעים כמה דברים יש שלא מגלים לנו? יש לכם מושג כמה? לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו, הגמרא אומרת, הללויה, הללו עבדי השם, שם כתוב, הללו את השם כל גויים שביחו כל האומים כי גבר עלינו חסדו. הגמרא בפסחים שואלת, תגיד לי, האומים, האומות, הגויים ישבחו את השם כי גבר עלינו חסדו. אתם שמעתם ש... באתי להגיד נסראללה, תמיד הייתי אומר נסראללה, ינסר אותו השם, ינסר אותו אללה בקרוב אינשאללה, ביחד עם כל החיזבאללה, ביחד. אז שמעתי עכשיו שברוך השם הוא חולה אנוש, והשם יעזור לו שימשיך להיות אנוש, שימות לאט לאט. לאט לאט ימות, לא מהר, לאט לאט. שהשם ייסר את החמור הזה, כל הרשעים האלה, שהשם ייתן להם פצצה לתוך הפנים שלהם. אבל רבותיי, האמירות שלהם והדיבורים שלהם הרבה פעמים היה בהם מסר, אמרו, שמע, עם ישראל הם לא שומרים תורה, אנחנו יכולים לצאת עליהם. הם יודעים איפה אנחנו אוחזים, אתם מבינים? הם יודעים מכאן אנחנו אוחזים. אז כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אנחנו לא תלויים לא בכזה דבר או בדבר אחר. אנחנו תלויים, רבותיי, בדברים אחרים לגמרי מה שנראה לכולם. ניסים, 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 ניסים. עלו את השם כל גויים, כי גבר עלינו חסדו. נסרה להם לשבח את השם שגבר עלינו חסדו. אומרים חזל, כן, הם יכולים לשבח. אתה יודע למה? אתה רואה מה קרה. אתה לא רואה מה היה צריך לקרות. הגויים רואים כמה דברים שהם עושים, ווואלה, מתפוצץ להם בפנים. הם לא מבינים מה הולך כאן. מה הולך? לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. יש כאן בעל בית אחד גדול. שהוא מחליט בדיוק מה יקרה כאן. ולכל כדור ולכל טיל יש כתובת. אם השם יתברך החליט שזה לא אישי, שהרובה לא יירה, אז הוא לא יירה. סיפור לי ששבוע שעבר היה איזה פיגוע, בא איזה ערבי, לוחץ על הכפתור, נתקע לו, נתקע לו, נתקע לו, נתקע לו, החמור הזה. אולי תלמד משהו. מדבר איתך, כזה יכול לך, אבל, לך. אז מה הוא עושה? הוא הלך, הביא, לא יודע מה, איזה משהו, מהאוטו, התחיל לדרוש, לא יודע מה, ימח שמה ויאבד זכרם של שונאי ישראל. אבל תראו רבותיי, שהשם רוצה, יש לך אקדח, מי שזוכרים גם את הפיגוע בבני ברק, גם הוא בא, כמה אנשים עברו, הוא עושה ככה, נתקע לו. אז הרי הקדוש אומר, תדע לך, רבי שמעון שומע, רבי שמעון יכול לשמוע, הוא אומר, אני רואה בן אדם בא לתפוס יונים, בא לתפוס עופות, אני שומע, דימוס, אתם יודעים מה זה דימוס? שוחרר, זה לא יתפס. דימוס, שוחרר, דימוס, שוחרר, יתפס. משמיים נגזר אפילו איזה עוף יתפס. זרקת חכה למים, יש גזרה על איזה דג יתפס ואיזה לא. אין כלום נעשה לבד בעולם, תדעו לכם. אין עוד בלבדו. דג שאמור להיות במים, יהיה במים. מי שאמור להתפס, יתפס. מי אמור לעלות על שולחן שבת של צדיק ולהיות מתוקן, יתוקן. מי שאמור שיכול אותו אחרי זה, אחרי שתפסו אותו חתול, יוכל אותו חתול. הכל מדויק. שום דבר לא נעשה סתם. אין בעולם, רבותיי, המילה סתם זה סתם מילה, תדעו לכם.
יש כאן בעל הבית, יש מנהיג לבירה. ואת זה יוסף מלמד אותנו. מה הוא אומר לאחים שלו? ואתה לא אתם שלחתם אותי הנה. הם כועסים על עצמם. אומר, ואתה לא אתם שלחתם אותי הנה. עוד מעט תיקחו גם אחריות על מזג האוויר. אה, בגללנו? איזה בגללנו? אתם יודעים מה קרה עם יוסף? כשיוסף רצה ללכת לקבור את אביו, פרעה לא הסכים וכולי, אמר לו, מה פתאום, אתה לא עולה, תשאר פה, שהאחים שלך יעלו, אבל אבא שלי השביע אותי, אז תעשה, אני שמעתי שצריכם יודעים שאתרת נדרים, אז תעשה אתרת נדרים. אמר לו, טוב, אין בעיה, אם אני עושה אתרת נדרים, אתה יודע, אני כבר עושה על הכל. אמר, מה זאת אומרת? אתה זוכר שאני נשבעתי לך שאני לא אגלה שאני יודע עוד שפה יותר ממך? ואם אני מגלה, אני עושה אתרת נדרים גם מה שנשבעתי לך, אז... עלה, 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 כאשר ישביע, לא, תעלה. יוסף עולה. בחזור, אומר המדרש, כשיוסף חזר מהלוויה עם האחים שלו, איפה הוא נעצר? הוא נעצר ליד הבור שהאחים זרקו אותו שם, זה היה על הדרך. הוא נעמד ליד הבור, הסתכל פנימה, והאחים שלו אומרים, הלך עלינו. אבא נפטר, עכשיו יוסף חסר חשבונות. כל עוד הבא היה חי, כל בסדר. איך אמר עשיו להבדיל? יקריבו ימי אבל אבי, והרגע את יעקב אחי. כל הזמן, כל בסדר. מה הם רואים אותו עומד יד הבור ועושה ככה? ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם שעשה לי נס במקום הזה. בוא בוא הנה יוסף לא שכח מה עשינו. חשבנו שהוא שכח. חוזרים בדרך הביתה, מה הם עושים? שולחים לי יוסף משלחת ואומרים, אביך ציווה לפני מותו למור. שנה פשע אחיך וחטאתם כי רעה גמלוך. יוסף באמת יעקב ציווה את זה או לא? הם יצאו את זה מהראש שלהם. כי הם פחדו מיוסף, אז הם פיברקו כביכול שיוסף אמר, שיעקב אמר, הוא לא אמר דבר כזה מעולם, הוא מעולם לא חשד ביוסף. ואתה שנה פשע! ויבק יוסף בדברם אליו. יוסף מתחיל לבכות. אומר להם, אתה חת אלוקים, מה אני? אני? יעשה לכם משהו? מה אתם, מה קרה לכם? זה מזעזע את יוסף עצם המחשבה שכאילו מישהו חשב אפילו, אבא שלי חשב עליי ככה. זה לא יכול להיות, אבא שלי מכיר אותי. אבא שלי יודע מי אני? אני יחשוב להתנקם? אני רוצה לומר לכם מה שאומר יוסף. אתם חשבתם עליי רעה, ואלוהים חשבה עלי טובה למען עסוק היום הזה להחיות אמריו. אתם באמת חשבתם לרעה, אבל מה באמת יצא מזה? יצא מזה רק טוב. אני נעשיתי מלך. אני לא יכול להחזיר לכם. אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? אמר להם יוסף, 10 נרות ניסו לכבות נר אחד ולא הצליחו. נר, השם נשמת אדם, כל בן אדם בגדר נר. 10 נרות לא הצליחו לכבות נר אחד. נר אחד יצליח לכבות 10 נרות? איפה המחשבה שלכם? יותר מזה אני רוצה לומר לכם, אומר המדרש. אמר להם, תראו, אתם חשבתם רע והשם חשבה לטובה. ממילא, ניסיתם לעשות לי רע ויצא לי מזה טוב. אני צריך עכשיו להחזיר לכם באותו מטבע, נכון? מידה כנגד מידה. מה אני צריך להחזיר לכם? שאני אתן לכם עונש ומזה תהיו מלאכים. אבל אני לא אלוקים שאני יכול לעשות דבר כזה. מסופר, סיפר על זה מרן הרב עובדיה סיפור, תשמעו סיפור. מספר הרב, נפוליאון בונפרטה, שמעתם עליו, כן? זה קווה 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 קווה, צרפתי. ואותו נפוליאון בונפרטה, ואותו נפוליאון היה לו מלחמה עקובה מדם עם איזה מדינה, שנפוליאון עם הצבא שלו הקיף את המדינה שלהם במשך תקופה ארוכה. והחיילים של נפוליאון כבר עומדים למטה הרבה זמן, ומקבלים הרבה פצצות מאלה למעלה, והם לא נכנעים, הם צריכים במצור שעושים להם לאט לאט להיכנע, ואז מנצחים, אבל זה לא קורה. החיילים באו לנפוליאון, אומרים, שמה, אנחנו בורחים, אנחנו לא יכולים לקבל את זה. עומדים שם, עומדים, חוטפים פצצות מהם, והם לא נכנעים. נפוליאון אמר, טוב, אני רואה שאין ברירה, אני בעצמי אעשה את זה. אם אין, אני לי, מי לי. לקח צר הצבא שלו, לבשו שתיהם בגדי אזרח, התחפשו, עלו על החומה, ונכנסו בשקט, ובאו לתוך בית קפה. שם בבית קפה, אתם יודעים, שומעים את כל הסיפורים. אתה יכול לשמוע, לרחרח, מה הלך הרוחות בעם. רוצים להיכנע, לא רוצים להיכנע. באמת יושבים, מזמינים קפה, עוגה, והם שומעים שאנשים אומרים, זהו, זה עניין של יום יומיים ואנחנו אין כבר אוכל, נכנעים, זהו.
אין מה לעשות יותר. גמרנו. פתאום שנפוליון יושב והוא מבסוט מהידיעה, אבל השמחה שלו לא ערכה הרבה זמן. פתאום הוא שומע אחד מהאנשים אומרים, חבר'ה, אין לכם מושג איזה דג שמן יש פה. מה דג שמן? אין פה דגים. מסתכלו טוב, נפוליון יושב פה. נפוליון נהיה לו כדור פה, הוא לא יכול לבלוע. הרגיש עוד מעט הוא מת. אם תופסים אותו, עושים לנו סושי. חתיכות, שמים אותו בדיין לא נצמד, גלגלים, עושים נקניק. נפוליון מתחיל להזיע. הוא התעשת, השר צבא שלו, לא חיכה יותר מדי. מה עשה? הזיז את השולחן ונשפך הקפה. קם, נתן לנפוליון, שר צבא נתן לנפוליון, רבותי נפוליון זה בן אדם מטורף. נתן לו סטירה, עיף לו את הראש. מה אתה משתלל? אתה גם כן... העוזר שלי, זה עוזר, שופך לי את הקפה כל פעם אותו דבר? זה פעם אחרונה שאתה שופך לי את הקפה, אתה הבנת? אלה עומדים בצד, מתחילים לצחוק. טומטם, נפוליון קיבל סטירה ליד הפגר. זה לא הוא! לך, לך, מותק, לך, שתית הרבה יותר, כנראה שתית הרבה ערק היום. זה לא נפוליון. כך הוא הציל אותו. ירדה להם אבן, צ'יק צ'ק הם ירדו מהחומה. ואמר לחיילים, חבר'ה תירגעו, יש יום יומיים. באמת אחרי יומיים שלוש נגמר הסרט, הם נכנעו, ונפוליאון חגג חגיגה גדולה על הניצחון שלו. וואה! מיליונים של אנשים, אוכל, מוזיקה, אין דברים כאלה. המלך יושב לו על כיסא רם וניסה, שטיחים באמצע הרחוב, והמלך יושב למעלה, ומוזיקה מנגנת, מוזיקה מתנגנת לה, ורבותיי, מיודענו השר שדפק כף על המלך, אומר, חכה, חכה, עכשיו הוא יוריד לי את הראש, זה הבא בצור, אני יוריד לו, קראתי כף על המלך, זה לא בדיחה. נתתי לו כף עם כל הלב. אני הבאתי לו, כמו שצריך, שמעו את הפצצה. אז הוא מה עשה? אמר, אני מחכה, לא יחכה שיהיה צרות, אני אגש בעצמי. באמצע שכל המוזיקה והשמחה, הוא הולך על השטיח ומגיע עד למלך. משתחווה ואומר, אדוני המלך, אני באתי לבקש ממך סליחה. הוא נופל על ברכיו, תמחל לי. אני יודע שאתה רוצה להרוג אותי. אני נתתי לך סתירה. נפוליאון מסתכל, קום! תעמוד על רגליך! וואו, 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 זה מה? קלטה אל הרב הרעם את המלך. אומר לו, המלך טיפש כמוך. אם יכולתי לתת לך סתירה, שמהסתירה הזאת תקבל חיים, גם אני הייתי עושה את זה. אין לי סתירה כזאת שנותנת חיים. טיפש, בגלל הסתירה שאני שאלתי לך, אם לא היו הורגים אותי. כל מה שאתה רואה פה עכשיו זה בזכותך. אני מעלה אותך דרגה. רבותיי, זה אומר, זה מרן הרב עובדיה סיפר, עליו השלום, אומר הרב, זה מה שאמר יוסף לאחים שלו, אילו יכולתי לתת לכם כזו מכה כמו שנתתם לי, לעשות לכם רע כמו שעשיתם לי, ובתוך זה נהייתי מלך, אם אני הייתי עושה, אבל אני תחת אלוקים שאני יכול לעשות דבר כזה? ממש לא. אז על מה אתם מדברים בכלל? רבותיי, אם אנחנו נקלוט את המסר שיושב פה מאחורי המילים הללו, אף אחד בעולם, שמעו מה אומר רבנו בחיה, רבנו בחיה כותב, חובות הלבבות. כותב רבנו בחיה, אם יבואו כל העשירים וירצו לתת לך, או יבואו כל הגנבים וירצו לקחת לך, לא איך, לא יותר ולא פחות ממה שגזר עליך בורא יתברך. תשמעו איזה מילים אלה. שמעתם מה כתוב פה? זה מה בין זה. אני שואל אתכם של האדם שחי בהרגשה כזאת, הוא ידאג פעם, הוא יקבל סכיזופרניה, מניה דיפרסיה, מה הוא יקבל? אני שואל, הוא יכול לקבל דברים כאלה, הוא נמצא בקטגוריה הזו בכלל. בוא הנה, הוא הולך על האוויר האיש הזה. הוא הולך על האוויר. אין לו בחיים שלו דאגות, אין לו בחיים שלו תרדות, אין לו בחיים שלו בלבולים. כל המוח שלו, רבותיי, דוד המלך אומר, נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, כמו תינוק שיושב על הכתף, על הידיים של אמא לה. לא תראה אותו אף פעם הוא דאג. או לידיים של אמא. דוד אומר, אני כך מרגיש אצל הבורא יתברך, כך הרגיש יוסף, כך הרגישו בעלי האמונה, גדולי הדורות, רבותיי. אין מתנה בעולם גדולה יותר מאמונה. אבא נותן לבן שלו מתנות, קנה לו דירה, קנה לו סירה, קנה לו מטוס, קנה לו מסעית, קנה לו וקנה לו וקנה לו וקנה לו, והביא לו גם הון של כסף. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. שלמה המלך אומר, לא יועיל הון ביום עברה. מה זה יכול לעזור לו בחיים שלו, הכסף? יש מצבים שאתה צריך להתמודד עם הנפש. יעקב אבינו, רבותיי, אתם יודעים מה נתן לי, ליוסף, איזה מתנה? הוא נתן לו מתנה שאין לה מחיר בעולם. הוא יקנה לבן שלו, רבותיי, כוחות לעמוד בכל מציאות של חיים. קשה, קלה,
כלא, רדיפה, מה שאתה רוצה, את זה קנה יוסף הצדיק מאבא שלו יעקב. זה יוסף. אני לא מבין מאיפה אני נשרף. אני מחפש מאיפה... מי עושה את הדבר הזה? זה אתה? מה זה? משם זקנים אנחנו. לא מבין, אני מבין, מאיפה, מי זה שורף אותי שם? מי שיוצא ממני עשן? רבותיי, יוסף הצדיק מקבל את המתנה הכי גדולה מאבא שלו בחיים. אין לי מתנה יותר גדולה בזו. דמות דיוקנו של אביו ראה בחלון. עם זה הוא חי. אבא שלו מול עיניו. ועם זה הוא הולך. ועם זה הוא חי, ועם זה הוא מצליח, רבותיי, לנצח את כל העולם כולו. הוא לא נכנס למריבות עם אחים שלו ולא עם אף אחד. הוא הולך עם האמת שלו עד הסוף. הוא לא פוחד מפרעו ולא פוחד שיחזיר אותו לכלא. בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעו. תסתכלו על מה מדובר כאן. רבותיי, אנשים מתמודדים היום עם מציאויות של בעיות נפשיות, כאבים בלב, דאגות, חרדות, בלבולים. שמע, אם אנחנו נצליח, רבותיי, להכניס את האלוקים לתוך הבטן שלנו, ללב שלנו, ונדע שאין עוד מלבדו, ואף אחד בעולם לא יכול להזיק לך. אף אחד בעולם. יש, תקשיבו טוב, יש מכתב של רבי חיים מוולוז'ין, עליו השלום. רבי חיים מוולוז'ין כתב ספר נפש החיים. היה מתלמידיו הגדולים והמובהקים, התלמיד הגדול והמובהק של הגאון מווילנה. אנשים שאין לנו תפיסה במוח שלהם, אי אפשר לתפוס. רבי חיים מוולוז'ין כותב, קבלה בידינו, שאם אדם עכשיו נמצא בצרה, הוא סוגר את העיניים ואומר אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, ולאט לאט הוא מחדיר את זה ליבו, ואף אחד לא יכול לעשות לי כלום בלי רשותו של הבורא יתברך. אני בוטח בך ריבונו של עולם, אני בוטח, אומר שום דבר לא יכול לקרות לו. מספר רבי חיים מוולוז'ין, יום אחד הלכתי בעיר ונכנסתי אצל תלמיד שלי לחנות שלו, הוא היה מוכר שם. אתם יודעים, מגיעים שם אלה מהרשויות המס, רשויות המס זה סמכמם, רשויות הסמכמם, זה אף אחד לא רוצה לפגוש אותם גם בחלום, ירחם השם. אתם יודעים, בירושלים, איפה שכל החרדים, איך שהם מגיעים, אחד מהחרדים רץ וצועק לכולם, מנחה, מנחה, מנחה. איזה מנחה על הבוקר? הם יודעים, מנחה, מנחה שלוחה לעשיו. הם הגיעו. כל החנויות נסגרות. הם באים, וואלה, למה סגרו פה? מנחה! חפשו אותה. יש להם קודים לדתיים האלה. מנחה, טוב? אז באמת, בר מינן, אתם יודעים, הגמרא אומרת ששלוש דברים מגיעים בהיסח הדעת, שיח, הקרב ומציאה. משיח, הקרב, מציאה, ראשי תיבות, מעם. גם הם באים בהיסח הדעת. היסח הדעת. אתה לא יודע פתאום, בר מינן, אני מכיר סיפור אישי, אני מכיר סיפור בבני ברק, הכרתי את הבן אדם, בעל חנות, מבוגר, הוא היה בן 65, קרוב ל-70, הגיעו אליו מס הכנסה, איך שהוא ראה אותם, קיבל שבץ, נפל ומת. תבינו על מה אני מדבר אתכם. אני חושב שאנשים לפעמים לא מכירים אותה. בקיצור, רבותיי, זה רואה שמגיעים אלה מרשויות המס. קג"ב. חנות, חנות הם עוברים. אומר לו, הרב, אם הם נכנסים פה, אני מת. מת, מת. מה יהיה? אומר לו, הרב, שב. אומר לו, רבי חיים מוולוז'ין, שב, תלמידי היקר. בוא ביחד איתי. יחד איתי, אני ואתה יחד. אני ואושיאנה. בוא. אין עוד מלבדו, תחדיר ללב שלך, אין שום כוח בעולם שיכול לעשות לך דבר מלבד השם יתברך. אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. הוא מחדיר לו, הוא מחדיר לו, הוא מחדיר לו. רבותיי, אלה מגיעים עד החנות שלו. איך שמגיעים לחנות שרוצים להיכנס, אחד מהם אומר, אני רעב ורוצה אוכלת. אוכלת, אוכלת. פותחים, יושבים, אוכלים, וכשהם אוכלים, שותים. וכשהם שותים, אין אצלהם רביעית. איזה רביעית? הם שותים קד, חבית, חבית ולא בריך. יאללה, שותים, שותים. עכשיו המוח שלהם התחיל להסתובב. כשהם קמים, סיימו לאכול, באים להיכנס לחנות שלו. ואם הם נכנסים, הלך עליו. אחד אומר, מה קרה לכם? היינו בחנות הזאת. מה פתאום לא היינו? כן היינו, לא היינו, כן היינו, לא היינו? היינו, עברו לחנות הבאה. אמר לו, חיים, ראית? ראית במו עיניך או לא ראית? אין לי ענק. האמנת בקדוש ברוך הוא? לא יונה לצדיק כל אבן. בטחת בו?
כל אשר יקרא בשמי ימלט. אתה בטחת בי? ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, והיה אדוני יבטחו. זה חזרה. רבותיי, יעקב אבינו לוקח אותנו למחוזות אחרים של חיים לגמרי. ויחי יעקב, תראו איך צריכים לראות חיים של יהודי. תראו עם איזה ביטחון, עם איזה עוצמות. יעקב אבינו עובר את עשיו, עובר את לבן. איזה מלא מה הוא עובר בחיים שלו. צרת דינה, צרת לבן, צרת עשיו, צרת יוסף. הוא יוצא משם כמו גדול. הוא לא נכנע לבעיות של החיים. איך אמר האדמו"ר מקוצק? אמר האדמו"ר מקוצק, אם יש לך צרות, אל תספר לקדוש ברוך הוא על הצרות שלך. צריך לספר לצרות שלך על הקדוש ברוך הוא. תספר לצרות שלך שיש בורא עולם. מה זה צרות? מי עשה אותם? מי שלח אותם אלינו? מי הוא הבעל הבית הבלעדי של העולם? מי מנהל את העולם? ואם הוא מנהל, הוא מנהל את זה הכי טוב. איי, עכשיו זה נראה לי לא טוב. חווי כמעט רגע עד יעבור זעם. תמתין אח שלי. עוד רגע? איך כתוב אצל יוסף? אומר המדרש, קץ שם לחושך. וזה מה שכתוב, ודאו דכתיב, והיא מקץ שנתיים ימים. כלא, 12 שנה, אבל יש קץ. תדע לך, יש מועד שזה הכל נעלם, ואתה יוצא מעבדות לחירות, מאפלה לאורה ומשעבוד לגאולה. עם ישראל ישבו במצרים, זה נראה נצח, אבל ברגע שהגיע רגע להיגאל, לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ גם. למה? להראות לך, שנייה אחת יותר מה שמגיע לך להיות, אתה לא תהיה. שיוסף היה צריך לצאת מן הבור ויריצו. למה ייריצו? אין, נגמר הזמן, אסור להשאיר אותו פה שנייה, זה כבר לא מגיע לו יותר מזה. וואו, איזה דיוק יש לבורא יתברך בעולם שלו. כל מדויק עד להפליא. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. כשאתה תתפוס את עצמך לידיים, כשאת תתפסי את עצמך לידיים, כשאנחנו נתפוס את עצמנו לידיים, ואנחנו נחליט לקבוע בליבנו שאין עוד מלבדו. אף אחד בעולם לא יכול לעשות לך שום דבר. אף אחד בעולם לא יכול לעשות לי שום דבר. יש רק אחד שהוא מחליט. הוא היודע, הוא העד, הוא הדיין, הוא הכל. הכל הוא מתחיל בו ונגמר בו. אין עוד מלבדו. וואי, רבותיי, אחד כזה, רבותיי, אפשר לקרוא לו בן על מוות. העולם הזה לא יהרוג אותו. העולם הזה לא יכול עליו. ואת זה יעקב מנחיל לבניו. ובפרט ליוסף, כל תורתו העביר ליוסף. ואת זה אתה רואה אצל יוסף. אתה רואה כאן בן אדם, רבותיי, שאין משהו בעולם שהצליח ויכל והיה מסוגל לשבור אותו. מה שאתם רוצים ולא רוצים, איזה פינה של חיים שאתם רוצים, יוסף, אין מציאות שהוא לא עבר. בין אם בנומך, בין אם בגובה. שלמה המלך אומר, יש שתי ניסיונות בעולם הזה, זה בין הפטיש לסדן. שלמה המלך אומר לקדוש ברוך הוא, עושר ורש אל תיתן לי. למה? לא עשיר ולא אני. אמצע. למה? פנס בא. וכי חשתי ואמרתי מי השם? דרך העשיר, עשיר יענה עזות. מרגיש שהוא עשיר וישמן ויבעת. אני, כוחי ועוצם ידי, פר מינן כפירה בבורא. בן עוני, פנס בא וכי חשתי ואמרתי מי השם, פן יברש וגנבתי. גם שם זה לא טוב, לא יהיה לי כסף, אז חלילה אני אגנוב. אז אל תיתן לי את הניסיונות הללו. רבותי, יוסף עבר את ניסיון העוני, ניסיון העושר, ניסיון הבור, ניסיון בור אחד ראשון, שאחים זרקו אותו, הבור השני, כלא בארץ מצרים, הכל הוא עבר. ועל כולם הוא קיבל ציון וי, 100 בכל מבחן. הסבא הגדול אברהם אבינו עמד בעשרה ניסיונות. העולם הזה לא שבר אותו. לא משנה מה שלא יהיה. יש כאן בורא, אני איתו. וזה עבר לבן יצחק שפשט צווארו על גבי המזבח. וזה עבר לבן לנכד יעקב שפשט, שאמר בכל חיה, בכל הניסיונות הקשים והמרים. וזה עבר ליוסף ולכל השבטים כולם. וזה עבר לכלל ישראל, רבותיי, בירושה, כך כותב בעל התניא, שלכל יהודי יש בתוך ליבו בוערת אש של מסירות נפש, שזה קיבלנו מאברהם אבינו. אש של מסירות נפש, שאת זה קיבלנו מאברהם אבינו מזה שהוא הלך ועקד את בנו וגם שזרק את עצמו לכבשן האש של למרוד הרשע. את זה קיבלנו ממנו, ויש את זה לכל יהודי בסדר ליבו, יושב בסדר עליון. אתה יודע מה מסתתר אצל כל יהודי בבטן? הוא יכול לנסות למרוח את זה ולהכחיש את זה, אני לא מאמין, אני אתאיסט, אני מתאיסט, אני מטאור, אני יודע, אני איך קוראים לזה?
חייזר. אח שלי, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אני לא יודע מי שהיה פה במסיבה או מי שלא היה. אני, יש לי אחד התלמידים שמגיע לאור יהודה. יום אחד הוא אמר לי, הרב, יש לי איזה חבר, אתאיסט, אתאיסט, אמר לך על הזמן, הוא מאמין בכלום. אני לא מאמין שיש אתאיסטים. קשקוש בלבוש, אתאיסט. מה זה אתאיסט? בלבל את המוח. נוח לו להגיד שהוא לא מאמין. הרב, אני יכול להביא אותו לשיעור? אני לא יודע. אמרתי לו, אתן לה, אני הכי אוהב. אותו תביא. מה הסיכוי, רבותיי, שאתאיסט בשיעור אחד שמע, בשיעור אחרי זה הוא כבר קנה תפילין? זה אתאיסט? זה קראטיסט אולי. הוא קנה תפילין אחרי שיעור והתחיל לשמור שבת. מה ההיגיון? אמרתי לו, תגיד לי, זה האתאיסטים שלך? תגיד, אין לך חומר טוב? זה אתאיסט, אתה מסתלמת? זה אתאיסט. הם לא יודעים בכלל מה זה אמונה. הוא קורא לעצמו אתאיסט, כי הוא לא יודע מה זה אמונה. שב שתי דקות, שמע באמת. שכן, יושב בשיעור, אני רואה אותם, אני אומר, בוא נאמן לידו, בוא עולה לי את הראש. מה, נפתח לו הפה? הוא לא שמע דברים כאלה בחיים שלו. הוא אתאיסט? הוא לא יודע כלום. אנשים אומרים, זה כופר. כופר? זה כוף אולי. זה לא כופר. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, כופר, אתם יודעים מה זה כופר? אחד בא לבית המשפט, אומר לו השופט, אתה יודע במה אתה מואשם? אומר לו, אדוני השופט, אני כופר בכל. אמר לו, כן, אתה יודע מה אתה מואשם? אומר לו, לא. איך אתה כופר בכל, אתה יודע מה אתה מואשם? אתה מטומטם. אנשים אומרים, כופרים. במה אתה כופר? לא יודע, אבל אני כופר. אתה מכיר משהו מהתורה, פסוק אחד? לא. מה כתוב במזוזה? במזוזה, תפילת הדרך. מה יש בתוך התפילין? מה יש בפנים משהו? לא ידעתי. לא ידעתי שיש בפנים משהו. שום מושג יהודי אין להם. אפס מאופס. אפס מאופס. רבותיי, הביאו בן אדם, הביאו בן אדם, איזה אחד, לא יודע, משהו גדול בצבא, הביאו אותו, נתנו לו לברך, לא יודע על מה זה היה, נרות חנוכה, אז כתוב שם, אתם יודעים, שכמו של האשכנזים. ברוך אתה, השם יוד יוד. אז אמר, ברוך אתה, יא יא יא. מה אתם מצפים, אם זה הסחורה? איזה קוראים אתאיסט? איזה קוראים טמבליסט? הוא לא יודע כלום החיים שלו. הוא לא יודע מה לקרוא, לקרוא שם השם, הוא לא יודע. הוא לא יודע איך קוראים. מה תעשה לו? היה איזה חבר כנסת, מדרוב, לא משנה, לא אגיד את שמו, לא לבייש אותו, הגיע לחוץ לארץ, העלו אותו לתורה. העלו אותו לתורה, את האחמר הזה. הוא עולה, אתם יודעים, כל הדרוויש, מחזיק את החליפה, חליפתי, תמורתי, כפרתי. ברכו את השם למברך. עכשיו הציבור עונים לו, ברוך השם, מברך לו לבד. אמר לו, אל תעזרו לי, אני יודע לבד. לך לאשפוז מודק, לך. מטומטם. תעזרו לי. מה איך אתה מסתכל אחד כזה? זה חבר כנסת? שהשם יציל אותי. שהשם, אם זה חברי הכנסת, בואי נה, אני באמת לא יודע כבר מי זה האנשים הפשוטים שם. השתגעו לגמרי, אל תעזרו לי, אני יודע לבד. משוגע לגמרי, נו. הוא לא יודע שכשצריכים לענות אחריו, המשוגע הזה, הוא צריך גם לחזור. הוא גם לא יודע כלום. אני יודע לבד. אוי וי, אוי וי. מה אני אגיד לכם? אז לזה קוראים אתאיסט, לזה קוראים כופר. הוא בכלל לא יודע מה כתוב בתורה והוא כופר. אתם יודעים איזה כופרים? אתם יכולים לראות בגמרא. אתם יכולים לראות גויים שידעו פסוקים ושואלים שאלות, כל שאלה בומבה. או, אני שומע. אתה שומע פה מישהו... כמו אחד אומר, בואי נעזה, צחק איתו גרוי רגל, חבל לך על הזמן. אתה משחק, אתה רואה כל שנייה, אתה חושב לו גול, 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 גול. אח שלי, אלך, כמו שצחק לבד, נראה לי רק ככה אתה יכול לנצח, רק לבד. אם ימוכה מישהו, אין סיכוי בעולם שאתה תצח. גם זה יהיה נס אם תכוון לשער. כל רגע יופך הכדור לכיוון אחר. אתה בכלל לא פוגש. הוא עומד פה, השער שם, והוא יורד לשם. מה אתה מצפה? זה קוראים לזה אתאיסט? אחד שלא יודע כלום בחיים שלו. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא לא בגלל שאחרים עובדים אותו. אנחנו לא הולכים אחרי מה שהתורה אומרת בגלל שאחרים ייתנו לי הסכמה ויגידו, כן, זה בסדר. לא מעניין אותי שום דבר. אני יודע שהתורה היא אמת. אני יודע שהשם אמת, השם אלוקים אמת, משה אמת ותורתו אמת, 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 אמת. להגיד לי עכשיו שיש אתאיסטים, הם לא יודעים כלום החיים שלהם. כשקצת הם יכירו, קצת, קצת, טיפה, ייפתח להם האוזן, קצת הם ישמעו, אתה רואה בן אדם חדש. הוא אומר לך, וואו, בוא נה, אני אומר לך, סליחה, אני לא ידעתי שיש דברים כאלה. בטח לא ידעת, מי תן לך לשמוע את המידע הזה? השמאלני? איפה הרדיו נמצא? ביד של מי? ביד אוהבי השם? ביד אויבי השם? תראו כמה ממשלה שיש בה קצת, קצת, מנסה קצת לדשדש, קצת להרים את הדת. תראו איזה מפחדות הם מפחידים את האנשים.
עוד מעט יסגרו לכם את האוטובוסים, רק נשים לבד, גברים לבד, יסגרו את האור בשבת, הקיצור, לים לא תוכלו ללכת, זהו, צללו כעופרת במים אדירים, חבל לכם על הזמן, ואתם לא, מדינת הלכה! די כבר, לא תפסקו את המוח, תגידו, את קשקושים האלה, מפחידים אנשים, מנסים מסעי הפחדה ולעשות עליהום, רבותיי, אנחנו לא מפחדים מאף אחד. לא מפחדים מאף אחד, עברנו את הממשלה האחרונה, שזה היה נורא והיום. עברנו את אמן, עברנו את סנחריב, עברנו את נבוכדנצר. אנחנו נעבור הכל. כשיבוא המשיח, בזה אני מסיים. כשיבוא המשיח ויביט אל כל אחד ואחד, וברוח פיו ימית רשע. וכשהוא ידון כל אחד, רבותיי, זה אחד הימים הקשים ביותר שיכולים להיות עלי אדמות. שים רשבי, יבוא המשיח. אני משיח, ביתה! אתם, זה צחוק. שבי משיח, זה חבר שלהם משתים לך. הלו? אתה רואה את המשיח תמת. אתה רואה את המשיח תמת מפחד. אנשים חושבים, יפגשו את משה רבנו, אדם מתעלף. אתה תראה את רבי שמעון לא אחת, אתה תוכל להסתכל עליו? אתה תחפש איזה שולחן עם מפה הכי ארוכה להתחבא מתחת? שלא יראו אותי. שלא יראו אותי. מה אנחנו? חיים באיזה סרטים? רבותיי, צריכים לדעת שזה אנשים שאין לנו בהשגה בכיף של הסוליה של הסוליה של הכיף שלהם. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שבאמת נהיה ראויים לקבל פני משיח. נהיה ראויים שיבוא המשיח בחסד וברחמים. שיזכו כל עם ישראל לתשובה שלמה באמת. כמו שאומר הרמב״ם, בסוף גלותם עתידים ישראל לעשות תשובה. עזרת השם נראה את זה בעינינו ונשמח ליבנו ונזכה בגאולה השלמה. אמן ואמן.